אז דיברנו על פולינומים אינסופיים, טורי חזקות, וכל הזמן אמרתי שזה בעצם גם טורי טיילור. אז בשיעור הזה אנחנו נגדיר מהם טורי טיילור, ונסביר למה כל הזמן אמרתי שזה בדיוק אותו הדבר. אז קודם כל נזכר בהגדרה של פולינום טיילור. אז תהי F שגזירה N פעמים, פולינום הטיילור שלה סביב A זה סיגמה מ-K שווה 0 עד N של הנגזרת ה-K ב-A חלקי K עצרת X מינוס A ב-K. כלומר, מדובר בפולינום סביב A והמקדמים הם מקדמי טיילור. אז מפה ניתן להסיק בקלות מהו טור טיילור. זה בעצם פולינום טיילור אינסופי, סכום אינסופי של, של פולינומים מקדמי טיילור. טור תהי, את זה נרשום, הגדרה תהי F גזירה אינסוף פעמים בסביבת A, אוקיי? פולינום טיילור אני צריך שיהיה גזירה N פעמים, כל נגזרת זה בשביל המקדם הבא. אם אני רוצה טור טיילור, אני רוצה אינסוף מקדמים, אני צריך שהפונקציה תהיה גזירה אינסוף פעמים בסביבת A, אזי טור הטיילור שלה הוא סיגמה מ-K שווה 0 עד אינסוף הנגזרת ה-K ב-A חלקי K עצרת X מינוס A ב-K. אוקיי, ממש פשוט, פולינום טיילור שהמשכנו אותו עד אינסוף, זה הטור טיילור של הפונקציה. עכשיו, על פולינום טיילור שאלנו האם הוא שווה לפונקציה, התשובה הייתה ברוב הפונקציות חד משמעית לא, כי הם לא יכולים להיות פולינומים. אני אזכיר על רגל אחת, כי אם נגזור פולינום מספיק פעמים הוא יתאפס, ורוב הפונקציות שאנחנו עובדים איתן לא מתאפסות אחרי הרבה גזירות, אחרי אינסוף גזירות. אבל הטור טיילור, כבר יש לנו תקווה שאולי הפעם זה כן, התשובה כן תהיה כן. אז מה בעצם השאלה? אני רוצה לנסח אותה. האם טור הטיילור של F שווה לה? אוקיי, יש לי פונקציה גזירה אינסוף פעמים בסביבה של A, יש לה איזשהו טור טיילור, האם בהכרח הוא מתכנס ל-F ובאיזה תחום? אז זו השאלה הראשונה. ושאלה נוספת, אם F שווה לטור חזקות, פולינום אינסופי כלשהו, אני יודע ש-F יש טור חזקות שמתכנס אליה, האם הוא בהכרח טור הטיילור שלה? בעצם שתי השאלות שרשמתי פה על לוח הן שאלות קיום ויחידות. האם לפונקציה יש טור טיילור שמתכנס אליה, טור חזקות שמתכנס אליה והוא יהיה טור טיילור למשל, והאם יכול להיות גם טור חזקות אחר שמתכנס לפונקציה F, אוקיי? אז אנחנו נענה על השאלות האלה במהלך הסרטון, אבל ספוילר קצר, טור טיילור של F לא חייב להתכנס ל-F, ואם יש טור חזקות שמתכנס ל-F בתחום התכנסות אמיתי, הוא חייב להיות הטור טיילור שלה. מה זה אומר? כל טור חזקות הוא טור הטיילור של פונקציית הגבול שלו, בהנחה שהוא מתכנס, כן? אני לא תמיד אגיד את זה, כי לפעמים אני אשכח, אבל אני רוצה להדגיש את זה פעם אחת. אם רדיוס ההתכנסות הוא 0, אני לא יכול להגיד שום דבר על הטור, וזה גם לא מעניין, כי הוא מתכנס רק בנקודה, אוקיי? אבל טור חזקות שמתכנס עם רדיוס התכנסות אמיתי, הוא תמיד טור הטיילור של פונקציית הגבול שלו. ולכן אמרתי שטורי חזקות וטורי טיילור זה היינוח. אז טענה ראשונה, תהי F פונקציית גבול של טור חזקות עם רדיוס התכנסות גדול מ-0, כלומר F שווה לסיגמה מ-K שווה 0 עד אינסוף AK X מינוס A ב-K, אזי זה טור
הטיילור שלה. כלומר, בהכרח זה טור טיילור, כלומר, בהכרח המקדמים פה חייבים להיות מקדמי טיילור. לא שום טור חזקות אחר. בואו נוכיח את זה. F של X שווה לסיגמה מ-K שווה 0 עד אינסוף של AK X מינוס A בחזקת K. יש פה רדיוס התכנסות אמיתי, זה אומר שמותר לי לבצע גזירה איבר איבר בסביבה שמכילה את A, אוקיי? ולכן אנחנו נגזור N פעמים. מה קורה כל פעם שאנחנו גוזרים? K יורד למטה, הופך להיות K מינוס 1. אחרי זה K מינוס 2 ו-K מינוס 1 יורד למטה. האיבר הראשון הוא קבוע ולכן ה-K מתקדם. אז אחרי שנגזור N פעמים, מה נקבל? נגזור N פעמים ונקבל הנגזרת ה-N של הפונקציה ב-X שווה לסיגמה מ-K שווה N עד אינסוף של K כפול K מינוס 1 כפול K מינוס N ועוד 1. למה K מינוס N ועוד 1? כי זה K פחות 0, K פחות 1, ויש לי N כאלה, עשיתי N גזירות, אז אני מסתיים ב-K מינוס N ועוד 1. A K X מינוס A בחזקת K פחות N. כן, גזרתי פעם ראשונה K פחות 1, K פחות 2, ואחרי N פעמים K פחות N. אוקיי, זו הנגזרת ה-Nית, ואני מזכיר, תרואי חזקות, אפשר לגזור אינסוף פעמים. אני גזרתי N. מה נעשה עם זה? בואו נציב A, נציב ממש את A. אז מה יקרה? כמעט הכל מתאפס פה, חוץ מאשר החזקה היא 0. כי כאשר החזקה היא 0, זה 1, ואני נשאר עם הקבוע, נכון? אז לכן אני אשאיר את זה ואני אמחק למעלה. לכן הנגזרת ה-Nית ב-A עצמו שווה רק לקבוע. מתי יש לי קבוע? האיבר הראשון, ש-K שווה ל-N. כאן אני מקבל N פחות N שזה 0, זה 1. כאן אני אקבל N כפול N פחות 1 וכולי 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 עד 1. מה זה הדבר הזה? מכפלת כל האיברים מ-1 עד N זה N עצרת. שווה ל-N עצרת כפול AN, אוקיי? ומכאן אנחנו ממש רואים שזה מקדמי טיילור. מה נותר לנו לעשות? לחלק ב-N עצרת. ולכן AN שווה לנגזרת ה-Nית ב-A חלקי N עצרת בדיוק מקדם טיילור. אז עשיתי כבר את כל החישוב הזה, למי שיש לו דז'ה וו. כשדיברתי על פולינומי טיילור, אז עשיתי את החישובים האלה. אבל שם הם לא היו הכי מדויקים, והבטחתי שבסוף נעשה הוכחות מדויקות, ויאלי היה סרקסטי לגבי העניין. ועכשיו באמת עשיתי את ההוכחה המדויקת, שמראה שאלה, אם הפונקציה שווה לאיזשהו פולינום אינסופי, המקדמים שלו חייבים להיות המקדמים האלה. נביט בדוגמה הבאה. נגדיר את הפונקציה f של x להיות e במינוס 1 חלקי x בריבוע כש-x אינו 0 ו-0 כאשר x שווה ל-0. אז קודם כל, לכל x שונה מ-0 מדובר בפונקציה אלמנטרית, שילוב של אלמנטריות, והיא רציפה וגזירה אינסוף פעמים ואין איתה שום בעיה. אבל מה קורה ב-0? האם היא רציפה? האם היא גזירה? ולגבי הנגזרת של f, האם גם היא גזירה? אז קודם כל אנחנו נענה על השאלה הזו, ואני כבר אתן ספוילר מראש, הפונקציה הזו גזירה אינסוף פעמים, ואז נחשב את הטור טיילור שלה, ונראה מה הקשר בין הטור טיילור לפונקציה עצמה, אם יש כזה קשר. רמז, לא, הם לא שווים. אוקיי? אז בואו נתחיל, דבר ראשון, נבדוק האם הפונקציה גזירה ב-0. למה אני מדלג על רציפות? כי גזירות גוררת רציפות. כן, אני אוכיח שהיא גזירה, ונובע גם שהיא רציפה ולא כזה אכפת לי. אוקיי? אז איך אני אבדוק שהיא גזירה ב-0? ממש לפי ההגדרה, על ידי גבול שיפועי המיתרים. נרשום. הנגזרת של הפונקציה ב-0 היא הגבול ש-x שואף ל-0
של f של x מינוס f של 0 חלקי x מינוס 0. זו הגדרה של נגזרת. נציב, זה שווה לגבול ש-x שואף ל-0 של e במינוס 1 חלקי x בריבוע פחות 0 חלקי x פחות 0. נשחק טיפה עם איך שהדברים נראים, ונגיד שזה הגבול ש-x שואף ל-0 של 1 חלקי x כפול e במינוס 1 חלקי x בריבוע. זה כמובן אותו דבר, למה אני רושם את זה אתם תראו בהמשך, ואני צריך לחשב את הגבול הזה. אז קודם כל נסתכל, 1 חלקי x מה קורה לו? מצד אחד אינסוף, מהצד השני מינוס אינסוף. 1 חלקי x בריבוע זה תמיד אינסוף, אבל בגלל המינוס הזה בחזקה יש לי מינוס אינסוף. e במינוס אינסוף זה 0, אז מה יש לנו? 0 כפול פלוס או מינוס אינסוף. אנחנו צריכים לעשות משהו בשביל לפתור את המצב הבעייתי הזה. אז נעשה את הדבר הבא, אנחנו נציב t שווה ל-1 חלקי x. okay. אז כש-x שואף ל-0, לאן t שואף? t שואף לפלוס או למינוס אינסוף, תלוי בצד, אנחנו נראה שזה לא משנה לנו בכלל. נציב, ומה נקבל? נקבל את הגבול ש-t שואף לפלוס או למינוס אינסוף, תלוי בצד, כן? לכאורה עלולים להיות פה שני גבולות, פשוט אני אראה שזה יוצא אותו דבר משני הצדדים ולכן לא אכפת לנו, ש-1 חלקי x זה בעצם t כפול e במינוס t בריבוע. זה שווה לגבול ש-t שואף לפלוס או מינוס אינסוף של t חלקי e ב-t בריבוע. okay. כלומר, מה יש לנו פה? המונה שואף לפלוס או למינוס אינסוף, אבל הוא פולינום. המכנה שואף לפלוס אינסוף, אבל זה אקספוננט וזה אפילו יותר גדול מאקספוננט, נכון? זה t בריבוע פה. אפילו אם היה t חלקי e ב-t, כש-t שואף לפלוס אינסוף, היינו יודעים שזה 0. אבל כאן יש לנו t בריבוע, זה אפילו אינסוף מהיר יותר בכל מקרה, לכן זה שווה 0. מי שלא מת על הטיעון הזה של סדרי גודל יכול לעשות לו פיטל ולפתור אותו, אבל בעיניי זה בזבוז של זמן, כי למדנו באינפי 1 שפולינום חלקי אקספוננט באינסוף שואף ל-0, וזה אפילו יותר גדול, אוקיי? המכנה כלומר. בסדר? אז סך הכל מה גילינו? הרי אמרנו, הגבול הזה הוא הנגזרת של f. אז מצאנו f גזירה והנגזרת שלה ב-0 היא 0. נרשום את זה. אז מהי f טאג? f טאג של x שווה ל... כש-x שווה 0 היא 0, בדקנו את זה ידנית, וכש-x שונה מ-0, אנחנו פשוט נגזור, היה פה e במינוס 1 חלקי x בריבוע. אז מה קורה כשאני גוזרת מינוס 1 חלקי x בריבוע? אנחנו מקבלים, כאילו קודם כל את ה-e, סליחה, e במינוס 1 חלקי x בריבוע, כי הנגזרת של e ב-x היא e ב-x, ועכשיו אני כופל בנגזרת הפנימית, והנגזרת הפנימית זה הרי מינוס x במינוס 2, אז הנגזרת הפנימית היא פלוס 2 כפול 1 חלקי x בשלישית. זה כש-x שונה מ-0. ואז שוב, אני שואל, האם הנגזרת גם היא גזירה? כי אני רוצה שהפונקציה המקורית תהיה גזירה אינסוף פעמים, וזה נראה כאילו זה הולך להיות מאוד מפרך ומתיש, אבל אני הולך לעקוף את הבעיה בצורה מאוד אלגנטית. שימו לב איך אני יכול לנסח את הנגזרת קצת אחרת. מה זה 2 חלקי x בשלישית? זה איזשהו פולינום של 1 חלקי x, כן? זה 2x בשלישית שהציבו בו 1 חלקי x. זה איזשהו פולינום של 1 חלקי x. ולמה זה חשוב? כי אני אחזור לאותו טיעון של סדרי גודל מקודם בנגזרת, ויהיה לי פולינום חלקי אקספוננט, וזה ישאף ל-0. אז אני רוצה לנסח את זה בצורה כללית. כש-x שונה מ-0, הנגזרת של הפונקציה היא e במינוס 1 חלקי x בריבוע, איזשהו פולינום של 1 חלקי x. אני רוצה לטעון שהתכונה הזו נמשכת לנצח. בואו נגזור אותה. אז מה זו f תגיים? אז ככה. אז קודם כל אני גוזר את האקספוננט. אז זה e במינוס 1 חלקי x בריבוע.
2 כפול 1 חלקי x בשלישית כפול הפולינום, אוקיי? ועכשיו אני צריך לגזור את הפולינום. ועוד e במינוס 1 חלקי x בריבוע כפול הנגזרת של הפולינום כפול נגזרת פנימית. את e ב-x בריבוע, ב-1 חלקי x בריבוע אני יכול להוציא כגורם משותף, ומה נותר לי פה? זה פולינום שהציבו בו 1 חלקי x, גם זה פולינום שהציבו בו 1 חלקי x, זה פולינום שהציבו בו 1 חלקי x, וגם זה פולינום שהציבו בו 1 חלקי x. אז פולינום כפול פולינום ועוד פולינום כפול פולינום זה סך הכל פולינום אחד גדול. כל הביטויים שיש לנו פה זה קבועים כפול חזקות של 1 חלקי x. אז אני יכול לרשום במקום כל זה ש-f תגיים של x הוא איזשהו, הוא e במינוס 1 חלקי x בריבוע כש-x שונה מ-0 כפול איזשהו פולינום של 1 חלקי x. וככה אפשר להוכיח במדויק באינדוקציה שהתכונה הזו נשמרת לאורך כל הנגזרות. אז נניח שבשלב ה-n הנגזרת ה-n שלנו היא e במינוס 1 חלקי x בריבוע כפול איזשהו פולינום של 1 חלקי x ש-x שונה מ-0, ו-0 כאשר x שווה 0. אני רוצה להוכיח שגם הנגזרת של זה היא מאותה צורה בדיוק. אז הוכחתי כבר, הוכחתי, הראיתי, זה לא מסובך, שהביטוי הזה באמת יישאר e במינוס x בריבוע כפול פולינום, ואני רוצה להוכיח אבל גם שהתכונה הזו נשמרת, שהנגזרת ב-0 תמיד היא 0, שזה תמיד גזיר. אז בואו נעשה את זה, נגזור את הפונקציה הזו. אז הנגזרת של הנגזרת ה-n-ית הלא היא הנגזרת ה-n ועוד 1 ב-0, אני רוצה לגזור, היא הגבול ש-x שואף ל-0 של הנגזרת ה-n-ית ב-0 פחות, סליחה, של הנגזרת ה-n-ית ב-x פחות הנגזרת ה-n-ית ב-0 חלקי x מינוס 0. בהנחת האינדוקציה הנגזרת הקודמת ב-0 כבר הייתה 0, והנגזרת ה-n-ית זה פולינום כפול e במינוס 1 חלקי x בריבוע, פולינום ב-1 חלקי x. אז זה שווה ללימיט ש-x שואף ל-0 של e במינוס 1 חלקי x בריבוע כפול פולינום ב-1 חלקי x חלקי x. שוב נעשה את ההצבה עם t, שימו לב יש לי פה 1 חלקי x בחוץ, t שואף לפלוס או מינוס אינסוף, ונקבל פולינום ב-t כפול t, וזה ירד למכנה, נקבל t כפול פולינום ב-t חלקי e ב-t בריבוע. אבל מה זה t כפול פולינום? זה עדיין פולינום. אז למעלה יש לי פולינום, למטה יש לי אקספוננט, והגבול הזה באמת תמיד נשאר 0. כלומר, מה, אני רוצה להגיד במילים פשוטות מה קרה. האקספוננט הזה שואף ל-0, כי כש-x שואף ל-0 זה e במינוס אינסוף. שאלה אם הנגזרות הפנימיות שיוצאות החוצה יכולות לעצור את זה, והתשובה היא לא. כי הגדילה שלהם, סליחה, לאינסוף, היא פולינומיאלית, והדעיכה של זה ל-0 היא אקספוננציאלית, הרבה יותר מהירה אקספוננציאלית, אפילו בריבוע שם, הרבה יותר מהירה, וזה תמיד נשאר 0. סך הכל, עבור הפונקציה f של x, שהיא e במינוס 1 חלקי x בריבוע כש-x שונה מ-0, ו-0 כאשר x שווה 0, הוכחנו שהנגזרת ה-n-ית ב-0 היא תמיד 0 לכל n. הפונקציה גזירה אינסוף פעמים בכל הממשיים, והנגזרת שלה ב-0 היא תמיד 0. לכן מקדמי הטיילור שלה, זה הרי הנגזרת ה-n-ית ב-0 חלקי n הצרת, הם תמיד 0, ולכן הטור טיילור שלה הוא פשוט 0. סכום אפסים, נכון? כי כל המקדמים הם 0. טור הטיילור שלה הוא פשוט סכום של אפסים, כל המקדמים הם 0. האם זה שווה לפונקציה? מה פתאום?
למה זה, באיזה נקודה, סליחה, זה כן שווה לפונקציה, באיזה נקודה טור טיילור תמיד מתכנס? בנקודה סביבה פיתחנו, 0. אז באמת ב-0 עצמה זה שווה. זה לא מרשים, אמרנו זה קורה תמיד. אבל בכל נקודה ששונה מ-0, האקספוננט לא מתאפס, וזה פשוט לא שווה לטור טיילור. אוקיי, אני אדגיש את זה, אם אנחנו לוקחים פולינומי טיילור של הפונקציה הזו, ולוקחים עוד דבר, ועוד דבר, ועוד דבר, לא הולכים, השגיאה נשארת בדיוק אותו דבר. למה? כי האיברים של הפולינום טיילור הם 0, ואפילו אם אני סוכם עד אינסוף, זה לא עוזר לי, כי השגיאה לא זזה בכלל. לפעמים גם השגיאה מחמירה, נעזוב את זה, אבל במקרה הזה השגיאה נשארה במקום, ובאמת, טיילור הוא לא כלי שיכול לעזור לנו בחישוב הפונקציה הזו. ולכן התשובה סך הכל השאלה היא, לא כל פונקציה, הטור טיילור שלה מתכנס אליה. אבל אם לפונקציה, אם היא שווה לטור חזקות כלשהו, זה חייב להיות הטור טיילור שלה. אז מה המסקנה שלנו לגבי הפונקציה הזו? היא לא שווה לטור חזקות. אין אף טור חזקות שמתכנס אליה פרט לנקודה אחת שבה פיתחנו. אז זהו, זה מספיק לנו להיום, ונתראה בסרטונים הבאים. יום טוב.